להעביר את החובות הבאות שלכם ב-30 דקות מתחילים. זה כולל שירותים וכאלה, זה לא הולכים ב-30 דקות, סבבה? פעם הבאה אם יש פה זה ב-30, מי שיהיה פה סבבה? זה לא עובד בקבוצות אחרות שיש להם חובות מהזה. ממשלה, של הדבר ראשון, גונן. אחר כך יורם. אחר כך שני ואור. יובל. שלמה. ואם שאלות והכל בסדר, אני להזמין את ראש הממשלה גונן לבדוק כמה ממשלה. טוב, 3-4. טוב, קודם כל, בוקר טוב, לי קוראים גונן, אני ראש הממשלה. קודם כל, יש לנו רק כיום בעיה במדינה. הספורטאים הרי ידוע משמשים מודל לחיקוי להרבה מאוד אנשים, להרבה מאוד לחבר'ה בנוער שלנו, גם להורים. וכשספורטאי מתנהג באלימות, או מסית לגזענות בטלוויזיה, וגם מחוץ בטלוויזיה, בעיקר בטלוויזיה, גם על המגרש, וגם מחוץ למגרש, הוא מתערב בתוכניות אירוח, או שתופסים אותו צלם פפראצי, וזה מופיע בטלוויזיה. המעריצים שלו, כל האלה שמשתמשים במודל לחיקוי, תופסים את זה כדבר שכדאי לעשות, דבר שאפשרי לעשות, דבר שמותר לעשות. ובעצם מתנהגים ככה. והנזק הממשי פה בעצם זה שהחברה שלנו הופכת ליותר אלימה וגזענית. ואנחנו כממשלה ואנחנו כמדינה יותר נכון, באים למנוע את התופעה הזאת. ובעצם בנינו מנגנון שבנוי על ככה שכיום אין חוק במדינה שפועל בצורה ישירה נגד פעולה כזאת. אז אנחנו באנו חוקקנו חוק, הוא עובד ככה. המדינה תשב בתחילה לשנה שחקן שהתנהג באלימות ובגזענות, ואחרי שנה הוא יחזור למגרש ויחזור להופיע, ואם זה יחזור פעם שנייה, או אז הוא יושאל לצמיתות מהמשחקים. והמטרה של החוק הזה היא קודם כל לתת הזדמנות לשחקן. אנחנו מודים שהיא קרה פעם אחת, יכול לקרות נפלט, בטעות, אנחנו בהחלט לא רוצים זה, אבל אנחנו בהחלט רוצים שיהיה איזשהו גורם מרתיע, שהשחקנים לא יעשו את זה עוד פעם, ושגם החברה תראה שאי אפשר לעשות דבר כזה, ועל ידי כך הם גם לא יתנהגו ככה. אבל אם אחרי שנתנו פעם אחת את ההזרה הזאת, שנה זאת פרק זמן די ארוך, והוא חזר על זה עוד פעם, אז הוא ישאל לצמיתות, כי הוא כבר הוכיח שכנראה אי אפשר לסמוך עליו, וכנראה שהוא יכול לחזור עוד פעם. אז הטיעון הראשון של הממשלה הוא טיעון חברתי. הדבר הזה בעצם שאנחנו מתייחסים, כשהשחקן עושה ככה, החברה מתייחסת לזה כדבר שאפשר לעשות. כמו שאמרתי, השחקן הוא מודל לחיקוי, והדבר בעצם מדרדר את החברה. ואנחנו באים למנוע את זה. הרי בחברה שלנו יש גם בני נוער. בני נוער ידוע, מושפעים בקלות ממה שאנחנו רואים בטלוויזיה, מה שאנחנו רואים את החברים שלנו עושים. ואנחנו רואים בעצם מה קורה. אנחנו רואים שהשחקן יתנהג באלימות, ואנחנו כן. איך זה יפחית את ה... יש שני דברים שלא הבנתי, אני אגיד על אחד. ילד רואה בטלוויזיה את השחקן כדורגל שלו, הוא ישר יתחיל לעשות מה שהוא עושה? לאו דווקא ישר יתחיל לעשות, תודה רבה לשאלה, לאו דווקא ישר יתחיל לעשות מה שהוא עושה. אני מדבר עלינו בחברה גדולה, אנחנו לאו דווקא מדברים במקרה הספציפי. חברה רואה שכאילו, זה מודל לחיקוי. כשהיית ילד קטן, היית רואה את האבא שלך עושה משהו, היית חושב, בסדר, כנראה מותר. אז זה גם עובד ככה, ידוע, אנחנו בני נוער, אנחנו עדיין לא שלמים עם עצמנו, עם מה שאנחנו חושבים, אנחנו כל הזמן משנים את ההחלטות, וזה משפיע. אז כמו שאמרתי, אנחנו כנוער, אנחנו מושפעים בכזאת מהגיבורים שלנו ומהמודלים לחיקוי שלנו, ואנחנו רוצים ואנחנו מחקים אותם, אנחנו חושבים שזה די נכון לחקות אותם. ומה שקורה בפועל זה שאנחנו מגדלים פה בבית שלנו חברה שחושבת שזה נכון, שחושבת שנכון להתנהג ככה, וחברה שגדלה להיות חברה גזענית ואלימה, חברה ישראלית שלנו. אז אנחנו בעצם כממשלה באים למנוע את התופעה, אנחנו כממשלה בעצם באים למנוע את התופעה הזאת. אז אני רואה שנשארה לי דקה, אני אסכם את הדיבייט שלי, את הנאום שלי. אנחנו פה דיברנו שיש נזק ממשי, שהנוער פה קולט את שהנוער בעצם רואה מה שהדבר עושה בטלוויזיה, והחברה גדלה להיות חברה גזענית ואלימה.
שהמצב כיום שאין חוק ישיר שמתייחס באופן ישיר, אני מדגיש עוד פעם את הישיר, כי כמובן שיש חוקים עקיפים וככה וככה, וזה תהליך שלוקח הרבה זמן, ובינתיים הוא הופך לאיזשהו גיבור או אליל או דברים כאלה, ואנחנו רוצים למנוע את זה, לנסות לתקוף את זה טיפה בצורה יותר ישירה. והמנגנון שלנו היה מדינה שתשב בהתחלה לשנה, ואחר כך הוא יחזור למשחק, ואם זה יקרה עוד פעם, אז יתאשר אותו לצמיתות הפעם. והטיעון שאני דיברתי עליו היה בפעם החברתי, הממשלה הבאה אחריי תדבר על הזכות לחיים וביטחון ועל ה-16 שנגרם כתוצאה מכך, שמתרחב. אני גונן, תודה רבה. תודה רבה לגונן, כדי לפתוח את קו האופוזיציה, יושב ראש האופוזיציה יובל. שלום, אני יובל, אני יושב ראש האופוזיציה. אני אדבר למה הצעת החוק הזאת אינה טובה ואף תפגע בחברה שלנו ובספורטאים אישית, אבל לפני זה אני רוצה לדבר על כמה דברים שאמר ראש הממשלה. אמר ראש הממשלה, אפשרי שספורטאים יציגו שאכן הם דמויות ציבוריות. כל דמות ציבורית כל דמות ציבורית בעצם יכולה להשעות, יכולה להסית, ולכן זה לאו דווקא ספציפי לעכשיו, בכל מצב הוא ימשיך, אם הוא הסית ואנחנו נוציא אותו מהספורט, זה לאו דווקא גורם לו להפסיק להסית. אנחנו כאן לא מפסיקים את ההסתה, פשוט ימשיך להסית אחר כך, האוהדים שלו עדיין אוהדים אותו. העיקרון פה של להעלות צמיתות, אני רק רוצה לברר, הדיבייט פה זה כן להשעות לצמיתות, זה סנאי, זאת שאלה. עכשיו, עדיין יש כאן שזה בא בתור עונש שני, זה בא בתור עונש שני שמונש כאן, וכאן בא הטיעון הראשון שלי. הבעיה בהענשה לצמיתות, גם אם זה בא לאחר הזדמנות, גם אם זה בא בתור הזדמנות שנייה, ההשעיה לצמיתות היא עונש מאוד מאוד בעייתי, משום שמניעה של האופן לחזור לדרך המוטב, גם אם בן אדם היה אלים כרוני, עכשיו הוא חוזר לדרך המוטב, אין לו דרך לחזור ולתקן את עצמו ולחזור למשחק שהוא כל כך אהב. הבעיה כאן היא בעיה אתית, משום שאנחנו כחברה שבנויה פה במדינת ישראל על ערכים, וחלק מהערכים שלנו זה האופציה של עבריינים לחזור לדרך הטוב, וכאן אנחנו בעצם חוסמים, אנחנו חוסמים את הדרך של אותו שחקן לחזור לדרך הטוב, כן? בדיוק בגלל זה עשינו את המנגנון הזה שמשעה את השחקן לשנה ואחר כך נותן לו עוד הזדמנות. לא הסברת בדיוק איך... נכון, נתנתם את המנגנון, תודה על השאלה. נכון, הסברתם שאמרתם שבמנגנון ייתנו דבר ראשון עונש לשנה, דבר ראשון שגם עונש לשנה שהיא תקופת זמן גדולה היא בעייתית, אבל הבעיה בעונש לצמיתות היא לאו דווקא מתי הוא מגיע, אלא העונש עצמו הוא הבעיה, משום שאנחנו כאן סוטים מהאופציה ואנחנו לוקחים לבן אדם את האופציה לחזור בתשובה. עכשיו, כשאנחנו לוקחים את האופציה לחזור לדרך המוטב, גם בלי הבעיות האתיות נוצרות כאן בעיות אחרות, למשל, בעיה חברתית ובעיה של השחקן עצמו. השחקן עצמו שהשקיע במשחק שלו, השקיע בספורט שלו, הספורט לפעמים אפילו חלום של השחקן מתפוצץ על רגע אחד או רגע שני, כפי שהסברתם, אבל זה עדיין רגע מסוים שבו החלום שלו יכול להתפוצץ. הדבר הזה יוביל לתסכול של אותו שחקן, שיוביל לכעס של אותו שחקן, שיוביל לעוד אלימות. בנוסף לשחקן הזה, כפי שאמרתם, יש אוהדים, יש אנשים שמסתכלים עליו בטלוויזיה. אנשים שמסתכלים עליו בטלוויזיה למשל, הם אוהדים את השחקן, הם מעריצים אותו, הם אוספים קלפים שלו בסופרבול. עכשיו הם יראו שהוא נהנה, שהוא לא ישחק יותר. הגיבור שלהם כביכול מת, ולכן
זה ייצור אצלם עוד כעס ועוד תסכול ועוד אלימות ברחובות ובחברה שלנו. האלימות הזאת שנוצרת גדלה ומזיקה הרבה יותר, כי זאת אלימות שנוצרת באופן שהוא כמעט מיידי לענישה. בנוסף, גם העונש לא מידתי. העונש הזה תוקף כל מפגע אלימות או הסתה גזענית בהרחקה מיידית מהמגרשים. אם הדבר הזה לא נכון, כי אנחנו יודעים שהעולם הזה לא עובד בשחור לבן, ואי אפשר להעניש כל בן אדם שאמר מילה, או כל בן אדם שדחף דחיפה, עונש כבד. הטיעון שלי בנוגע לתסכול והאלימות הצדדית שנוצרת מהצעת החוק הזה, תקפה גם לעונש של השנה, כי גם שהוא מורחק לשנה, אנחנו עדיין יוצרים את האלימות הזאת. אנחנו עדיין לא פותרים את הבעיה הזאת שהוא בעצם מפסיק להסית. בגלל שנגמר לי הזמן, ימשיך אותי סגן ראש האופוזיציה בטיעון השני של האופוזיציה. תודה רבה. תודה רבה למקובל. רגע, נמשיך את כמה הממשלה, נזמין את ראש הממשלה. אני מוכן. אני אתחיל את הדיבייט שלי בריבטל קצר למה שחבריי לאופוזיציה אמרו פה. אני אמשיך לטיעונים שלי שבעיקר נוגעים לשסע ולזכות לחיים וביטחון שנפגעת כתוצאה מהאלימות בין ספורטאים. אז אני אתחיל עם הריבטל שלי. אתה אמרת שכל דמות ציבורית שיכולה לקבל השעיה. אנחנו בדיוק מדברים על זה שהמצב הקיים, שכל דמות ציבורית כן נענשת במקרה שהיא פוגעת. מה שבא לחדש החוק זה שגם ספורטאים, שגם נחשבים דמויות ציבוריות שמודל לחיקוי לבני נוער ולאנשים בכללי, גם הם יענשו כתגובה למעשים שלהם. אתה אמרת שזה לא יפסיק את ההסתה. איך בדיוק? לא בדיוק הסברת איך זה יפסיק את ההסתה העונש שלנו. ברגע שבן אדם, לא הסתה, אלימות, סליחה. ברגע שבן אדם משתמש באלימות, נענש על כך, בן אדם מבוגר, סביר להניח שהוא יפסיק את האלימות, במיוחד כאשר מדברים על עונש במקום העבודה שלו, שגם תפגע בפרנסה שלו. אתה אמרת גם שספורטאי, אתה אמרת אמרת שילדים רואים בספורטאים כגיבורים, ואם הם יענשו, הגיבורים שלהם ימותו. אנחנו לא רוצים שהגיבורים שלהם באמת ימותו מבחינה הזאת, אבל כן, ילד צריך להבין שברגע שהגיבור שלו מדבר בצורה, משתמש באלימות פיזית או מילולית, הוא צריך להענש, והילד צריך להבין שאותו גיבור שלו לא יתנהג כמו שצריך, ואם הוא יפסיק לעוד אותו, זה עוד יותר טוב מבחינתנו ועוד יותר טוב לחברה. אני אמשיך לטיעון הראשון שלי שנוגע בשסע בחברה. בואו נשקר לעצמנו, כיום קיים שסע בחברה. אחד השסעים הכי עיקריים הוא בין ערבים ליהודים. שסע הוא בעצם פילוג בחברה, וזהו המצב הקיים, שיש מתח מאוד גדול בין ערבים ליהודים בחברה, ובמיוחד במגרשי ספורט. בגלל שהספורט הוא חלק כל כך מרכזי בתרבות של מדינה, ברגע וכחלק בעצם כחלק מתחביבים של אנשים, בעצם חלק מהמדינה, ברגע שיש גזענות ואלימות בתוך מגרשי הספורט, הפילוג גדל, השסע מתרחב, והמתח בין היהודים, במיוחד בין היהודים לערבים, במדינה גדל. אפשר לראות את זה במשחקים של בית"ר או של נגד קבוצות הערביות, שיש כל מיני קריאות גזעניות שבעצם רק מגדילות את הפער הזה, את השסע הקיים. ובעצם ברגע שאותו פער גדל, המתח והסכסוך שכבר קיים בין יהודים לערבים גדל, ואנחנו הופכים למצב, והפגיעה תהיה פה אנחנו הופכים למדינה שמפחיד לחיות בה,
בגלל אותם פערים ושסעים שגדלים בחברה שלנו. הטיעון השני שלי נוגע לזכות לחיים וביטחון. הזכות לחיים וביטחון אומר שזכותו של כל אדם לחיות מבלי חשש מפגיעה גופנית או נפשית, המסכנת את חייו ופוגעת בשלמות גופו, וחובת המדינה לספק לו את ההגנה הדרושה לכך. כשאני מדבר על הזכות לחיים וביטחון, אני מדבר בין ספורטאים לספורטאים, בין אלימות שנוצרת, שספורטאי פוגע בספורטאי אחר בזמן המשחק. אלימות פיזית או מילולית כמובן. ברגע שספורטאי פוגע בספורטאי אחר, הוא בעצם פוגע בזכות לחיים וביטחון שלו, מפעיל אפשר להגיד, גורם לו לגרום לפחד להגיע למקום העבודה שלו, שכמו כאילו שחקן כדורגל, מגרש הכדורגל זה מקום העבודה שלהם, ובעצם גורם לאותו ספורטאי שנפגע חשש להגיע למקום העבודה שלו. אנחנו כמדינה, כמו שהגדרתי בהדרה, אנחנו כמדינה בהצעת החוק הזאת בעצם מבצעים את חובתנו, מממשים את חובתנו ושומרים על הזכות לחיים וביטחון של הספורטאים ועל הזכות שלהם לשחק ולחיות מבלי חשש מפגיעה גופנית. כמו כן, כמדינה גם תפקידנו להעניש את אותם אנשים שבעקבות החוק הזאת יוחשבו כפורעי חוק, וזה התפקיד שלנו להעניש אותם ולמנוע מהם לעשות את זה בעתיד. אז אני בדיבייט שלי עשיתי ריבטל לדברים שאמרת, שתי טיעונים שהיו טיעון של שסע ופילוג בחברה בין יהודים לערבים, ועל הזכות לחיים וביטחון בספורטאים במקום עבודתם שנפגע עקב המצב הקיים. כדי להמשיך גם האופוזיציה לפי סגן יושב ראש האופוזיציה שלו. אוקיי, אני שלמה, אני סגן יושב ראש האופוזיציה, ואני עכשיו הולך להסביר לכם למה העונש שהממשלה עכשיו רוצה לעשות הוא לא מידתי. להמשיך את ההסבר שיושב ראש האופוזיציה נתן. למה זה לא אשמתם של השחקנים, למה אסור להשעות את השחקנים בצורה כזאת, ולמה ה-16 שמדברים עליו הוא לא נכון, ולמה, וגם הולך ריבטל לממשלה. אוקיי, אבל קודם ריבטל. אוקיי, אתם אמרתם שהשחקנים הם בעצם גורמים לשסע בחברה. הם בעצם עם הקריאות שלהם והשנאה שלהם, הם בעצם גורמים לשסע בחברה. עכשיו, אני חושב, האופוזיציה טוענת, שהשסע הזה הוא לא נגרם בגלל השחקנים. השסע הזה הוא קיים כבר קודם, השחקנים הם לא אשמים בו. גם אם תגידו שהשחקנים הם הטריגר, אז גם אם תשאו את הטריגר יבוא מישהו אחר ובעצם יעשה את השנאה הזאת במקומם. השעיה היא לא... רגע, השעיה היא לא תמנע מהם בעצם... אם הם באמת מסיתים, אז השעיה לא תמנע מהם בעצם להמשיך להסית. כי ברגע שהשחקן נמצא מחוץ למגרש, הוא עדיין יש לו את האוהדים שלו, ואם האוהדים הוא עדיין אוהבים אותו, אז הוא יכול להמשיך להסית. הוא יכול לעשות כנסים ולארגן הצהרות ולהמשיך להגיד שהוא שונה כל מיני אנשים וקבוצות, או כל מיני קריאות גזעניות. לא אמרנו שהשחקנים גורמים לשסע, אמרנו שבהחלט מודדים להעריך אותו, אנחנו בהחלט לא אומרים שהם הגורם העיקרי. אז בבקשה שימו לב מה שאנחנו אומרים. שהם מחמירים את השסע. אוקיי, אולי הם מחמירים את השסע, אבל גם אם תשאיר אותם זה לא יעזור. והם לא כל כך מחמירים את השסע, השסע חמור והשסע נובע מהמון ממקורות אחרים. אוקיי, עכשיו, בקשר לעונש שרציתם, להשעות שחקן לשנה זה דבר ממש ממש מרתיע. השחקן הזה הוא בדרך, עכשיו נגיע לכיוון, וזה משתלב עם זה. אוקיי, הספורט זה דבר מאוד קשה, הוא מאמץ מאוד קשה. זה גורם להמון תהליכים ביולוגיים בגוף, לזרימה גבוהה של דם, לאדרנלין, לכל מיני הורמונים, ובעצם גורם לסערת רגשות, להקצנת רגשות ולעיבוד חוסר טקט אצל השחקנים. אתם יכולים לראות את זה במגרשים שהשחקנים בעצם צועקים, כועסים, מקללים, זה דבר נורמלי. עכשיו, הם לא עושים את זה נגד מישהו מסוים, זה פשוט בגלל הלחץ. יש המון לחץ. ש50,000 אנשים צופים עליך תוך כדי לרוץ במשך 90 דקות, כמו בכדורגל, זה דבר מאוד מאוד מלחיץ.
עכשיו, ברגע שיש איזה אוהד בקהל שפתאום בא ומתחיל לקלל את האמא ואת כל הדברים האלה, זה יכול לגרום לבעיות, לא בעיות נפשיות, אבל זה יכול לגרום לו להמון המון כעס, וזה יכול להתפרץ. עכשיו, השחקן הוא לא אשם בזה, כי יש המון אנשים שעושים את זה תוך כדי, וזה גורם לו בעצם פיצוץ, סערת רגשות מאוד חזקה. ובגלל זה לפעמים האלימות מתפרצת. אוקיי, עכשיו, גם אם תיתנו את העונש הזה, אז העונש הזה הוא בעצם לא קשור למעשה. הוא לא קשור למעשה, בגלל שאם אתם מרחיקים שנה מהכדורגל, מרחיקים אותו בעצם על מעשה שהוא לא כזה חמור. אולי הוא בטעות קילל, אולי הוא בטעות נתן לגרוף, אבל זה לא סיבה להשעות אותו לשנה. זה גם לא מה שנוהגים בהתאחדות לכל מיני ספורטאים. בדרך כלל מאשים לכמה משחקים ולא לשנה, ובכלל, בכל ספורט, שנה זה המון זמן. זה יכול להיות לכושר ובכלל לאיבוד כל הקריירה ובעיות כספיות ונפשיות ועוד. אני עכשיו הסברתי לכם למה העונש הזה הוא לא עובדתי, ולמה השחקנים בדרך כלל מאוד, יש להם המון רצון ולחץ במשחקים האלה, ובעצם שתוקפים אותם, למה הם לפעמים מתפוצצים. וזהו. תודה רבה, כדי לסכם את זה על הממשלה, אני אזמין את נציב על הממשלה. שלום, אני ניב ואני מסכם הממשלה. אני אתחיל מלסתור את הטיעונים שדיבר פה הסגן של האופוזיציה. אחר כך אני אעבור לקלאשים שלי, שזה קלאש של השלכות וקלאש של פגיעה בזכות לחיים וביטחון מול הפגיעה בזכות לחיים וביטחון. טוב, אז אני אתחיל בריבטל. קודם כל, אמרת פה הרבה מאוד דברים שמאוד קשה לי לקבל אותם כלגיטימיים. בעצם, הדבר האחרון שאתה עכשיו אמרת פה, אני רוצה להתחיל ממנו, זה אמרת שבגלל האדרנלין, יש להם אדרנלין נורא גדול, אז מותר להם לנהוג באלימות. אז זה אומר שכל פעם שבן אדם כועס, אני כועס, יש לי אדרנלין מאוד גדול, אז בוא אני ארביץ לשכנה שלי, כי יש לי אדרנלין. אז בעצם, אתם נותנים לגיטימציה לאלימות. אתם רוצים לחיות בחברה שבא לבן אדם קשה, יש לו קצת יותר מדי אדרנלין, אולי הוא ירביץ למישהו. אני חושב שאתם מנהלים פה חברה מאוד לא תקינה ואתם רוצים להחמיר את החברה ולגרום כמו כל הטיעונים שאמרנו עד עכשיו. אתם לא מתנגדים לזה שמחמירים את החברה, אתם בעד להחמיר את המצב של החברה. לא תודה. אוקיי, עוד משהו שאמרתם פה זה עונש לא מידתי. קודם כל, אני רוצה להגיד שבן אדם שנוהג באלימות מחוץ למגרשי הכדורגל ודברים כאלה, גם מקבל עונש, הרבה פעמים עונש יותר חמור. אז אני לא מבין איך זה עונש לא מידתי, שמשאים אותו בעצם מהמשחק. גם לא הסברתי ממש למה זה לא מידתי, רק כל הזמן חזרתם על זה שזה לא מידתי. עכשיו, אמרתם שהשסע לא נגרם בגלל השחקנים. אז השחקנים הם מודל לחיקוי, כמו שחזרנו ואמרנו. בגלל זה הרבה מחכים אותם, וזה גורם להחמרת השסע, וזה גורם לזה שהרבה אנשים רואים קריאות של מוות לערבים, ואז זה גורם להם גם, זה בעצם מחמיר את הגזענות בחברה, וזה מגביר את השסע. זה לא משנה שהשסע כבר קיים, אז בואו נצמצם אותו. עוד משהו, אמרתם שזה יפגע בחברה, כי אוי, מסכנים כל האנשים, כל הילדים האלה שפגעו בעליל שלי, וזה, אנחנו רוצים לפגוע בעליל שלהם, כי אם העליל שלהם הוא עליל שפוגע, הוא עליל אלים, הוא עליל גזען, אז למה אנחנו רוצים שהנוער שלנו ילמד ממנו משהו? אנחנו לא רוצים שזה יהיה העליל שלהם. עכשיו, אמרתם שיש לו, הוא צריך לחזור למוטב, ושכאילו, בעצם הוא אחראי על מעשיו. אז אם הוא לא רוצה שיתפוצץ לו החלום, אז הוא לא היה צריך לנהוג כך מלכתחילה. חוץ מזה, אנחנו נותנים לו הזדמנות שנייה, ברגע שאנחנו עושים את זה קודם שנה, ואז לצמיתות. עכשיו אני אעבור לקלאשים שהיו פה. הקלאש המרכזי ביותר, שבו ניצחנו בוודאות, זה הקלאש של ההשלכות. הקלאש של ההשלכות, אנחנו דיברנו על כמה דברים. דבר ראשון, דיברנו על דרדור החברה והנוער, שבעצם הגזענות והאלימות במגרשי הכדורגל גורמים לדרדור של החברה. ולפיתוח האלימות. דבר שני, דיברנו על הגברת השסע, שהשסע בעצם גדל בעקבות ההסתה של השחקנים.
אתם אמרתם השלכות כאלה, אמרתם שזה יפגע בחברה שמעריצה את הגיבור, אמרתם שזה יגרום לעוד יותר תסכול ואלימות, שזה קפיצה לוגית מאוד גדולה, לא הבנתי. אוי, זהו, עכשיו הוא לא שחקן כדורגל יותר, בואו נרביץ למישהו. לא, היה פה קפיצה לוגית מאוד גדולה שהיא לא מוסברת. ודיברתם על עונש לא מידתי. הגבתם על הדברת השסע, שגם ככה השסע קיים, אז מה זה משנה? אז בעצם אנחנו ניצחנו פה כי אתם לא סתרתם אף אחד מהטיעונים שלנו, ואנחנו סתרנו את הטיעונים שלכם. אנחנו הראינו שזה טוב שהיא תיפגע, החברה שמעריצה את הגיבור. אנחנו הראינו שזה עונש כן מידתי, וסתרנו את כל מה שאמרתם כאן. עכשיו לגבי הפגיעה בזכות לחיים ולביטחון, שזה היה גם טיעון שדיברנו עליו, שיואם כאן דיבר עליו, ואתם כמעט שלא הגבתם עליו. אנחנו בעצם אמרנו שהשחקנים נפגעים, נפגעת הזכות שלהם לחיים ולביטחון. על המדינה חייבת להגן עליהם, הם נמצאים בסביבת עבודה לא בטוחה וצריך להגן עליהם, הזכות שלהם נפגעת, ולכם כנראה לא אכפת מזה, לא אכפת לכם מזכויות, כנראה אתם רוצים לעשות פה מדינה מסוג אחר. אוקיי. עכשיו אני אסכם את הדברים שלי. בעצם אנחנו ניצחנו בכלי של ההשלכות, כי סתרנו אתכם, אנחנו ואתם דיברנו על פגיעה חברתית, הראינו למה הפגיעה החברתית שלנו, שאנחנו מדברים עליה, יותר חמורה, ולמה הפגיעה החברתית שלכם היא לא נכונה ולא לגיטימית. וניצחנו גם בפגיעה בזכות לחיים ולביטחון, כי פשוט לא הגבתם על זה. תודה. תודה רבה, ולסכם את קו האופוזיציה, כולו נבין את תקציב האופוזיציה יובל. באמת מעניין היה לנו כאן, כפי שהמסכם הממשלה אמר, היו שני כלי מרכזיים, הזכות לחיים, שבו סגן אופוזיציה אומנם לא נגע באופן ישיר, שאני מתכוון להשיב עליו עכשיו, ועיקרון ההשלכות. למשל, ההשלכות של הדרדור לאלימות ושל הסשע, איך שאומרים את זה, שנגרם בחברה. אני דבר ראשון אדבר על העיקרון של זכות לחיים. נכון, שיש שחקן שהוא אלים, נוצרת כאן בעיה לשחקנים האחרים שזכות לחיים. ונכון, אלימות זה דבר רע, כולנו מקשיבים לזה. האופוזיציה באה פה להבהיר נקודה אחת. העונש הנוכחי לא מתאים למקרה הנתון, והוא בעצם, זה לא עונש במקום להראות, זה לא עונש שהוא מידתי, כל מקרה הוא לגופו. גם אם זה השעיה לשנה או לחודש, כל מקרה הוא לגופו. יש מקרים שצריך להשעות ל3 חודשים, יש מקרים שצריך לעשות ל3 שנים. רק רגע, נסיים לדבר בעד. החוק לא כותב. אתם לא הגעתם לקטע של השחקן שהוא יסית לאלימות. למה דווקא אתם חושבים שאם אנחנו אוסרים ממנו להיות שחקן יותר, דווקא יעשו ממנו את האלימות? אתם אמרתם שעכשיו הוא מסתכן באיגוד העבודה שלו ובאיגוד הכלכלה שלו, אבל הדבר, האיגוד של הכלכלה שלו הוא כבר איבד. כפי שהטיעון של סגן אופוזיציה אמר, זה מקרה מאוד נפיץ. עכשיו, אלימות זה לא רע, ונכון, זה לא מוצדק בגלל האדרנלין, לא להעניש בן אדם. אבל העונש ספציפי הוא מוחמר לכל הדעות, משום שזה מאסר שהוא לצמיתות או לתקופה גדולה מאוד. אתם אמרתם שאתם נותנים הזדמנות שנייה בזה שהמאסר בהתחלה לשנה ואז לצמיתות. העיקרון פה בחזרה לדרך המוטב הוא לאו דווקא בהזדמנות השנייה, כי בן אדם יכול להיות אלים ואז לחזור לדרך המוטב, והחזרה לדרך המוטב פה נפגעת ברגע שהוא מגיע לעונש התמידי. כן. אני מחזיר אותך איזה דקה אחת אחורה. אתה אמרת בעצם שכן צריך להשעות אותם, שאת השחקנים גם לשנה, אבל צריך להשעות אותם. אז אתה בעצם מה שאתה אומר, אתה קצת סותר את עצמך פה, ומעודד אותנו עקב כך, וגם אנחנו בכלל לא דיברנו על מאסר.
אם אני אמרתי מאסר, אני מצטער, זו טעות של הדיבור שלי, אני התבלבלתי. בנוגע לזה, אני לא דווקא מצדיק אתכם, כי אתם נותנים כאן מנגנון שהוא מאוד לא יעיל במיגור התופעה. וכאן אנחנו יושבים, וכאן אנחנו מביאים את הנקודה שלנו. אתם הבאתם דוגמה של הקבוצה בית"ר. כן, קבוצה עם אלימות, יש כאן אלימות. אתם אמרתם גזענות, הגזענות בקבוצה עוד לפני שהם באו לעוד את הקבוצה. זה לא שהשחקנים באו ועודדו אותם לאלימות, ובגלל זה יש כאן בעיה עם הסשע, עם ההפרדה בין הקבוצות בקהילה שלנו במדינה. היא תיווצר בכל מקרה, והפגיעה בעוררות של ההפרדה הזאת מינורית לחלוטין. השחקנים לא, גם אם שחקן בא ומעודד את האוהדים שלו להיות גזעניים ולהיות אלימים באופן מפורש, ההשפעה הזאת היא קטנה כל כך שהמניעה שלה לא מצדיקה את האלימות שתבוא אחר כך מעצבים, וכן אנחנו רואים שנשרף מועדון בית"ר כי לא עשו מה שהאוהדים רוצים, או כי איזשהו שחקן, אז היו גלי אלימות בירושלים. אנחנו רואים את זה, ולא, השחקנים, האוהדים לא יבינו את זה. אתם אמרתם שיש קריאות גזעניות במגרשים. הקריאות הגזעניות במגרשים, ברוב המקרים הם מהאוהדים. אתם אמרתם מקרי אלימות מחוץ למשחקים. הנקודה כאן היא שרוב מקרי האלימות של השחקנים נמצאים בתוך המגרשים. ולמה? בגלל הטיעון של סגן האופוזיציה. בגלל שהסביבה הזאת היא לוחצת מאוד. ולכן העונש חייב להיות מידתי ורגיש ולא יכול להיות טכני ומתמטי. ראש הממשלה אמר שבני הנוער שלרוב הם האוהדים, אם לא יציבים מבחינה קוגניטיבית, אני החלטתי על זה, זהו נגמר הזמן. תודה רבה. אני אשאר פה, אני כבר חוזר.